תודה לך. בראיון נוגע ללב בערוץ 2 השבוע שעבר סיפרה קורבן לתקיפה מינית כיצד הדגימה מול בית משפט, איך היא נאנסה. לדבריה, גם אם השופטים לא דרשו ממנה להדגים את המעשה, הם היו צריכים למנוע ממנה לעשות זאת כדי לשמור על כבודה. האומנם? נגיד שלום לעורכת הדין נוגה ויזל, המייצגת בין השאר נאשמים בעבירות מין. שלום נוגה. שלום. קראתי את דעתך, כתבת מאמר, נכון? נכון. לא קל לכתוב מאמר כזה באווירה הציבורית היום, שגם לנאשמים בעבירות מין יש זכויות. בהחלט. והמתלוננת לא צודקת אוטומטית, אין לה מונופול על הצדק, וצריך לתת אפשרות גם לצד השני להתגונן, משהו כזה, נכון? נכון, אז בהחלט. תני לי את ההרצאה, הקצרה. הבעיה שלנו, יש אנשים שסבורים כאשר נאשם מוגש נגדו כתב אישום באונס, הוא ישר אנס, והמתלוננת היא נפגעת אומללה. כאשר בדרך, עוד פעם, השלב שצריך להוכיח את האשמה של הנאשם, זה כאשר אנחנו מדברים על שלב ההוכחות. בניגוד לעבירות אחרות, כאשר מדובר, בית משפט מאפשר את ביצוע ההדגמה. לעומת זאת, בעבירות מין שמדובר בגרסה מול גרסה, ואנחנו מדברים, רק הנאשם ורק המתלוננת יודעים מתי בוצע. מילה מול מילה קלאסית. בדיוק. את בעצם אומרת, למה כשעושים שחזור לרצח ולשוד ולכל העבירות, אי אפשר לעשות סוג של דבר כזה, נכון. גם בעבירה הזו? נכון, כמובן תוך שמירה על כבודה של המתלוננת, כמובן במידת הצורך. אבל יש אנשים שסבורים שכאשר מתלוננת מגישה תלונה בעבירת מין, תמיד היא דוברת אמת, והיא חסינה מפני שאלות קשות. כאשר במשפט פלילי, רק כאשר חוקרים חקירה נגדית במצע, אפשר להגיע לחקר האמת. אז אפשר להגיד שמערכת המשפט היא מלכתחילה מקווננת בעד המתלוננות בכל מה שקשור לפשע מיני, והצ'אנס של החשודים לתאר את שמם הוא פחות משמעותי מאשר בעבירות אחרות? אפשר להגיד, זו שאלה קשה מאוד. אני כסנגורית עושה את עבודתי ועוד פעם מנסה להוכיח שהגרסה של המתלוננת היא לא עקבית, הגרסה היא לא הגיונית, ולעיתים גם כן שהיא בלתי אפשרית מבחינה פיזית. זה מצריך אותך להיכנס, זאת אומרת, מה שאומרים שאת יודעת שמישהו לא רוצה להתלונן כי אני אעבור לינץ' בבית המשפט על ידי הפרקליטים של אלה שביצעו בי את המעשה, יש בזה גרעין של אמת, אבל מצד שני אין לך ברירה. נכון, אני חייבת להוכיח את החפות של הנאשם, ולכן אני אעשה את הכל תוך שמירה על כבודה של המתלוננת, בלי להטיח בה ובלי לצעוק עליה שהיא שקרנית, אבל אפשר לבצע חקירה שהיא תהיה הוגנת, גם שהיא חקירה קשה. אבל נניח אם את יודעת שבעברה היא התרועעה עם גברים ולא שמרה על צניעות והייתה כזאת, אני לא רוצה להיכנס לתיאורים, זה ילך וזה יעבור בבית המשפט? זה לא רלוונטי. כמו שלא רלוונטי המצב הפיזיולוגי שלה, וזה כמו שזה לא רלוונטי מה היא לבשה. אין לזה שום רלוונטית. הכל צריך להיות שהחקירה תהיה עניינית, ולחקור את המתלוננת בהתאם למה שהיא מצינה בעדות שלה, וכמובן לעשות הכל כדי שאני אוכל להוציא את החפות של הנאשם. יש בתי הסוהר בישראל מורשעים רבים בעבירות מין שהם חפים מפשע? לעתים אנשים מודים בעבירה, כי פשוט אין להם כוח לנהל את ההליך הפלילי ואין להם את היכולת הכלכלית. לכן הם אומרים, די, אני יודע ותעזבו אותי. זה הכי חמור, זה הכישלון הכי גדול של מערכת משפט, זה שהחף מפשע יהיה בפנים ולא הפושע בחוץ. זה מה שאומרות כל התורות. נכון, אין מה לעשות, אבל לאנשים אין כוח לנהל הליך פלילי ארוך ומייגע מבחינה נפשית, זה מאוד קשה. טוב, מה שאומרים, נקבל בשורות טובות, לא קל המקצוע שלך. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה. בשנים האחרונות אנחנו שומעים יותר ויותר תלונות על כך שרמת הידע במתמטיקה של התלמידים בישראל נמצאת בירידה, גם ביחס לעצמם וגם ביחס לעולם.